עובד בתור מתכנת כבר כמה שנים, יש לי תואר מדעי המחשב. זהו, לפני שנה בערך החלטתי שאני רוצה ללמוד לינוקס, הגעתי לריל טיים, התחלתי פה מסלול כמעט מלא. זה התחיל בקורס מאוד מעניין של ריל טיים קונספטס, מאוד מחזק את היסודות של עבודה בסיסית של מערכת הפעלה, סקייג'ולינג, היה מאוד מעניין. אחרי זה נכנסנו לעניין של לינוקס, מתחיל מהלינוקס פונדמנטלס, שזה קורס בסיסי לאדמיניסטרציה של לינוקס, שבשבילי כמובן היה חדש כי לא הכרתי בכלל. חוץ מזה בלינוקס, קורס של לינוקס, Embedded Linux, אוקיי, משהו שיותר עניין אותי, עבודה גם לינוקס ב-user mode, דברים בסיסיים, עבודה עם פיילים, פרוססים, טסקים, כל הדברים בסיסיים שצריך. במקביל, קורס של ARM Programming, גם יותר מהתחום שאני מגיע ממנו, שהוסיף לי מאוד עבודה של ברבורד, כתיבת דרייברים לכל הפריפריות של ה-ARM, DMA, UART, בזר, בקיצור, כל מה שצריך לדעת, אותי זה מאוד חיזק, כי זה היה תחום של... הפרויקט שעשיתי זה היה פרויקט על ברבורד, על ה-Evaluation Board של המיני 2440. הרעיון היה לשים מצלמה על הבורד הזה, ולהשתמש בזה בתור מצלמת רשת, אוקיי? שמחוברת דרך רשת ל-PC. אז באמת על בסיס ה-PC צד אחד, אוקיי? פה נכנס לידי ביטוי כל הקורס של הנטוורקינג, כן? כל העבודה של האינטרנט ועבודה UDP, פרוטוקול TFTP, אוקיי? כל הדברים האלה. גם היה לי קצת ידע בזה, אבל מלפני הרבה שנים, זאת אומרת, זה היה מאוד יסודי. זהו, היה פרויקט סך הכל מאוד נחמד, עבד טוב גם.